נמשיך לשאלה הבאה, שאלה 8. צוהר וחלון. צוהר הוא חלון קטן, כמו שתלולית היא תל קטן, ערימה קטנה. המילים האחרות, בואו נעבור עליהם ביחד. צדודית זה המראה של מישהו מהצד, זה לא מתאים. עדנית זה מתקן שאפשר לתלות על עדן החלון, לא מתאים. ושמשייה מגינה מפני השמש. אנלוגיה הבאה, מספר 9. ערך אפיים, לכעוס. ערך אפיים הוא מישהו סבלן, הוא לא נוטה לכעוס בקלות. אז הקשר שלנו יהיה A לא נוטה B. כמו שעקשן לא נוטה להתפשר. תפוסתן לא בהכרח אין קשר ללהביס, אולי קל להביס אותו. שקרן קשה להאמין לו. ומרדן נוטה להתנגד. ונעבור לאנלוגיה האחרונה, אנלוגיה 10, אצבעון ואצבע. אצבעון מגן על האצבע, זה התפקיד שלו, זה כלי שמשמש לתפירה. אנחנו שמים אותו לאצבע כדי לא להידקר. הקשר המתאים לתשובות הוא כמובן דחליל וגינה. דחליל מגן על הגינה. מפני כל מיני מזיקים וכו'. תשובות האחרות הן מבלבלות מעט, בואו נסתכל עליהן. שריון מגן מפני רומח, אבל הוא לא מגן על הרומח. הוא מגן מפני... הוא מגן על האדם, אבל לא על הרומח. רומח זה סוג של כלי נשק. סכר לא מגן על הנהר, הוא מבסט אותו. וחיסון מגן מפני מחלה, אבל לא על המחלה. לכן התשובה הנכונה היא 2.